בוקר טוב לכולם, ו-Welcome לפודקאסט שלנו מההלם לתלם. שמי אפרת נגב, אני יועצת ארגונית ומנחת קבוצות, שמתמחה בפיתוח מנהלים וצוותים, בניהול שינוי ובכל עולם השירות. אני שמחה להמשיך את שרשרת קפיטליזם קשוב במסגרת ניהול משאבי אנוש, מיזם מרתק ומעניין של סיפורי השפעה והשראה, סטורי 555, והיום אני נרגשת לארח ולראיין את מיכל שרף, כיום מומחית למנהיגות אישית וארגונית, מנטורית לקריירה, מאמנת למנהלים ולמנהלות, מרצה ומנחה סדנאות לפיתוח אישי וניהולי ומנטלי בעולם העבודה החדש, בעלים ושותפה בחברת איי-פיקום בע"מ לפיתוח אישי וארגוני. בעלת ניסיון עשיר בניהול בעולמות משאבי אנוש, גיוס ולמידה ארגונית במשרד ראש הממשלה בדרגת אלופת משנה. מיכל בעלת תואר שני במשאבי אנוש, מגשרת, בוגרת קורס דירקטורים, הנחיית קבוצות, ניהול למידה ארגונית, אימון מנהלים ומאסטר NLP. ועל מה נדבר היום? בתקופה המאתגרת הזאת של חוסר ודאות כמו אצלנו, למנהלים ומנהלות ולאנשי משאבי אנוש יש תפקיד משמעותי ומנהיגותי בניהול הפרט, הצוותים והארגון. הפרט, הצוותים והארגון מהווים גורם מרכזי בחזרת הארגון לתפקוד עסקי, תוך טיפול באנשים, וזה אומר שחייבים לייצר מיינדסט של גמישות ארגונית ורגישות אישית. תצטרפו אלינו היום לפודקאסט, שם בעצם נבין את המנהלים ואת תפקיד משאבי אנוש כמכפיל כוח משמעותי בחוסן הארגוני, ונכיר מודל מאוד מעניין שנקרא מודל ששת הצרכים. מיכל, בוקר טוב וכיף שאת איתנו. בוקר טוב. איך הגעת למודל ששת הצרכים? קודם כל כיף להיות פה איתך ובפרויקט המדהים הזה, אז שיהיה לנו בוקר נפלא. אז ככה בחצי מילה, אני גדלתי בארגון ביטחוני מאוד יוקרתי, אנחנו אומרים משרד ראש הממשלה, מבין יבין, וזה ארגון מאוד מאוד משימתי. עכשיו גם התקדמתי לתפקידים בכירים, אמרת אלוף משנה, אבל לכל אורך הדרך, אולי כי גדלתי בעולמות של משאבי אנוש, אולי כי זה אני, היה חשוב לי לשמר את העובדים הטובים, לראות מה הם באמת צריכים ואיך לפתח אותם. ואני הייתי הגיק כזה שכל הזמן מתקתק בראש לכולם על פיתוח עובדים, על להבין מה באמת הם צריכים. כי זה קל למשוך אותם ולהגיד להם אנחנו ארגון שווה וכדאי לכם לבוא ודברים מעניינים, אבל לשמר עובדים, בטח ובטח היום כשאני מאמנת מנהלים ומנטורית לקריירה, אני רואה עד כמה אנשים מחפשים את מה שחשוב להם. עכשיו זה שונה, לי חשוב להיות משמעותית, למישהו אחר חשוב להיות כל הזמן בעשייה של תרומה. לך אולי אפרת חשוב, לא יודעת, תגידי לי את, תכף נדבר על זה, אז תספרי לי את מה לך חשוב. ויש 6 צרכים שהם אוניברסליים, שגם כשהייתי כמנהלת בחירה וגם היום שאני עוזרת ומאמנת אחרים, אני תמיד רוצה להגיע לקילוף הבצל הזה שמדבר על מה הצורך של כל אחד. עכשיו כן חשוב שנבין מה זה בכלל המודל הזה, כי כולנו מכירים אולי מודלים אחרים. הוא מדבר על 6 צרכים אנושיים שאין ביניהם היררכיה בעיקרון. הם, כמו שאמרתי, כל אחד עומד בפני עצמו, שזה צורך בוודאות וצורך במשמעות וצורך בגיוון או בשייכות, בהתפתחות או בתרומה. כל אחד זה שונה אצלו, מה הכי חשוב לו, וזה גם משתנה במהלך החיים. יכול להיות שבתקופה מסוימת אני צריכה צורך בוודאות, לא יודעת, התחתנתי, יש לי ילדים, אני רוצה שיהיה לי משהו קבוע, ואחרי 10 שנים אני חייבת את המשמעות, או אני חייבת את הגיוון, וזה יכול להיות גם הפוך. זה יכול להיות, אני מכירה הרבה שמגיעות אליי באיזשהו שלב בחיים, ואומרות לי, רגע, אני בגיל כזה שאני רוצה את הוודאות. עכשיו אצלי זה הפוך, היה לי את הוודאות שהייתי צעירה, היום אני מחפשת את הגיוון ואת המשמעות ואת ההתפתחות, אבל כל אחד זה אצלו משהו אחר, ואנחנו כמנהלים, ולכן זה כל כך מתחבר לקפיטליזם הקשוב ולמנהל השביר שאת דיברת עליו אפרת, כי בסוף
אנחנו צריכים להבין מי עומד מאחורינו ולתת גישה הוליסטית לכל הדבר הזה. אז זה בעצם המודל. אני מאוד התחברתי אליו אחרי שהפכתי להיות עצמאית, ואני מנסה להפיץ את הבשורה, וזה בעיניי המקום האידיאלי לכך. מדהים. מיכל, לא מעט מנהלים מסתכלים על הצלחה ניהולית כהצלחה עסקית. אפילו משהו שיותר בעולם הקשיח. המודל שאת מדברת עליו הוא מודל רך. איך את מסבירה את הקשר? קודם כל, בעולם העבודה החדש, רך זה העסקי החדש. בואי נתחיל מזה. בלי רך, אף אחד לא יישאר, אף אחד לא ירצה לבוא אלינו, לא ירצו להתגייס אלינו, ולא ירגישו טוב ולא יהיו פרודוקטיביים ואפקטיביים בעבודה שלהם. אגב, יש מחקר שעשו עכשיו אחרי השביעי באוקטובר, רמת האפקטיביות מאוד מאוד ירדה בארגונים. אם מנהלים לא יבינו שהם חייבים לתת את המענה האישי, הפרסונלי, הרך הזה שאת אומרת לעובדים שלהם, הם יישארו או עם בינונים נמוכים, או לבד. יש גם ארגונים שלאט לאט אנשים נושרים מהם, ואנחנו רוצים את הטובים ביותר, ואנחנו רוצים את הטלנטים. וטלנטים, בואי, זו תוכנית שימור אישית שמבוססת בעיניי על כל התיאוריות האלה ההוליסטיות, ברמה, רגע, יש לי איזה דוגמה, יש איזה מנהל שאמר, יש לי עובד שאני חייב להשאיר אותו. הוא, בלעדיו אני מרוסק, כאילו אין לי מחלקה. ואמרתי לו, מה הוא צריך? לא ממש ידע לדבר את זה. עשינו תהליך, עשינו תוכנית, עושה איתו שיחות הבנת צרכים, אוקיי? אני בעולם הגישור, מאוד כל הזמן מקלפת את המקום של האנשים מעמדות לצרכים, מה בבסיס של הדבר הזה. וכשהוא הבין, את יודעת מה הוא עשה? הוא דיבר עם אשתו של הבחור הזה, ושאל אותה מה היא צריכה, כי אותו בחור היה צריך שמישהו ידבר עם אשתו ויסביר לה כמה זה חשוב העבודה שלו, וכמה זה היה ממש כאילו מין תהליך כזה, שהשאיר את אותו בחור לעוד כמה שנים במקום שהוא נמצא בו, וזה מקום חשוב, והבחור הרגיש בסדר, אבל היה לו צרכים אחרים בבית, שהוא היה צריך כאילו לבסס אותם גם. אז סיפור קטן, אבל מאוד מדהים. חשוב. סיפור מאוד מעשי. מיכל, נאה דורש, נאה מקיים. איך הנושא של הצרכים נוגע אלייך ברמה האישית שלך? אז קודם כל, גם בהיותי מנהלת, והחשיפה שלי לכל הנושא של הפוליטיקה הארגונית, לאיך מקדמים אנשים, לאיך מתמודדים עם קונפליקטים, לאיך רותמים ומשאירים את האנשים הטובים, הביא אותי לאיזושהי חשיבה. אני מודה שאני בבסיס שלי הייתי מאוד מאוד משימתית, זה התפתח לי עם השנים, אני מודה. אגב, לא רק בעבודה, גם בבית. אני הייתי מהמקום של הדוד, ולאט לאט התחלתי לקבל ככה תובנות ומסרים, שצריך להיכנס למקום הזה, שצריך להיכנס בעיקר כשהתחלתי לנהל גופים גדולים, הרבה אנשים, ובעיקר נשים, כי אנחנו במשאבי אנוש. ואז באמת היו מצבים שלא הבנתי, לא הבנתי מה הולך פה, כאילו למה אני נותנת לה הכל, מה שאני חושבת שהיא צריכה, ואני לא מקבלת חזרה. ולאט לאט כאילו חקרתי את העולם הזה, ובאמת עסקתי המון המון שנים בפיתוח, גם הייתי בפיתוח למידה ארגונית, מנהלת פיתוח למידה ארגונית של כלל הארגון, אז למדתי את העולם הזה, ואת כל התיאוריות, ואת כל המודלים, ואת כל הזה, והבנתי שפיתוח אנשים זה שם המשחק. אם הם לא ירגישו שהם מתפתחים בדרך שהם רוצים, אוקיי? למשל, עשיתי פרויקט של אפסקילינג לכל העובדים בארגון. נתתי להם כמה אופציות. כל אחת מהאופציות, היום שאני מסתכלת על זה, אז לא הכרתי את המודל, מתחברת לאיזשהו מודל, לאיזשהו חלק במודל הזה. וכל אחד היה יכול לבחור מה מעניין אותו. ואפילו עשיתי איזשהו צעד נוסף, ואמרתי למנהלים,
הם לא צריכים לשאול אתכם אם הם רוצים ללמוד את זה. הם יכולים ללמוד את זה לבד. את הקטע הזה של האפסקילינג, של הפיתוח האישי שלהם, מיומנויות רכות, הם יכולים ללמוד לבד, בלי לשאול אתכם. צעקות, אפרת צעקות בארגון, מה פתאום, אנחנו צריכים לאשר, זה יציאה ללימודים, טה. אני לא מהמוותרים, וזה הצליח. באמת, בקפסולות קטנות, במנות קטנות, לא צריך להיבהל, זה לא שעכשיו כל היום עובדים, יש לזה תוצאות, יש לזה תוצאות ארגוניות ועסקיות, ושביעות רצון, שביעות רצון של העובדים. אז אני מאוד הכנסתי את העולם הזה לתוך הארגון, והיום שאני עובדת עם מנהלות ומנהלים, אני באמת נותנת להם, אגב, גישות של גישת ה-NLP, מנסה להכניס אותך לראש של האחר. לא בצורה מניפולטיבית, אלא בצורה של להבין מה האחר צריך. כן, גם ללכת ולשאול ולדבר, אבל באמת באמת להרגיש את האחר מתוך סקרנות, מתוך מקום של אמונה שאם הוא ירגיש טוב, הוא גם יהיה לי טוב. מדהים. אז אני, כאילו זה התחיל, זה נבנה מאוד, והיום אני ככה באמת, גם בעבודה שלי באחד על אחד וגם בהרצאות וסדנאות, אני מאוד מאוד מנסה לעבוד על המקום הזה, וכן, יש עדיין מנהלים שחושבים שזה בלבול שכל, אבל אני חושבת שהם כבר, אם פעם הייתי אומרת שהמיעוט זה ההפוך, זה אלה שהם כן רגישים וכן יודעים לעשות את הדבר הזה, אז לשמחתי היום כבר אין ברירה, העולם השתנה, חייבים להיות שם. מיכל, המודל הזה קצת, יש את המודל הקלאסי של הצרכים, שזה המודל של מאסלו, שרובנו מכירים. מה ההבדל בין שני המודלים האלה? מה מביא המודל הזה? קודם כל, מאסלו, כבודו במקומו הוא מונח, והוא באמת האורים והתומים של כולנו, אבל הוא נבנה מזמן, והמודל הזה נבנה בסוף שנות ה-90, שנות ה-2000, והוא מביא משהו אחר. קודם כל, מאסלו הוא מבנה היררכי של מודל צרכים, והיום אנחנו יודעים שהמודל הוא מאוד דינמי, אנחנו בעולם דינמי. אז המודל הזה הוא מאוד דינמי, הוא משתנה, אמרתי, יכול להיות שאני בשלב מסוים בחיי פה ובשלב מסוים בחיי שם, וזה בסדר, פשוט צריך להבין את זה. הדבר השני זה מאסלו התמקד בצרכים הפסיכולוגיים והפיזיולוגיים, והמודל הזה, שהוא מודל של אנטוני רובינס, אם לא הזכרתי עד עכשיו אז הגיע הזמן, הוא מדבר על צרכים חברתיים ומוטיבציות רחבות הרבה יותר. הוא לוקח את כל העולם ההוליסטי שסביבנו, בגלל זה כל כך קשור גם לקפיטליזם הקשור, שגם הוא מאוד הוליסטי. הוא לוקח את כל העולם הזה ונותן לו ביטוי במודל. אז זה הדבר השני. והדבר השלישי שזה באמת גישה יישומית. זאת אומרת, אני יכולה להגיע למנהל או למנהלת או לארגון, ומהמודל הזה לייצר תוכנית עבודה. אוקיי? ממש תוכנית עבודה, אנחנו אולי נגיע לזה, לפחות לתת דוגמאות פה ושם. אז את יודעת מה, אם אנחנו מדברים על תוכנית עבודה ובאמת על הפרקטיקה, תוכל לתת דוגמה כשאת נכנסת לארגון או מתחילה ללוות מנהלים. איך תכלס את מיישמת את המודל, מה זה אומר התהליך הזה? אוקיי, אז קודם כל אנחנו בהיכרות. השלב הראשון זה שלב היכרות, הבנה של הארגון או המנהל, לראות איפה הוא נמצא במרחב הזה של משימתיות מול רוח, מול ככה זה, תרבות ארגונית. אתמול הייתה לי שיחה עם מישהו מהצבא שאומר, אני נמצא שם ואף אחד לא מסתכל עליי, אף אחד לא יודע מה אני רוצה. והוא חמוד, הוא מנסה להביא אותי לעשות את האבחון הזה שם. אמרתי לו, זה נחמד, אבל בוא רגע נראה מה מנהלים רוצים, כאילו יהיה לך מאוד קשה להכניס את זה, אבל נתתי לו כלים איך לנסות להכניס פנימה אם לא אני אז מישהו אחר, כן? אבל לפחות לעודד את הגישה הזאת. השלב השני זה שלב של אבחון. זאת אומרת, אני אספר רגע, כשאני מגיעה אליי מנהלת ואני שואלת אותה, אוקיי, מי העובדים שלך? בואי תפרטי לי. וגם מי הקולגות שלך, וגם מי המנהל שלך. מה כל אחד מהם צריך?
מה כל אחד מהם חשוב לו באמת, כדי שהוא יוכל לתקשר איתך, שהוא ירגיש שאת איתו, שתוכלי לעבוד איתו. ולרוב, אם יש מישהו מאוד קרוב, אז הם ידעו אליהם, ואם לא, אז לרוב זה נשאר ברמה של העמדות. הוא רוצה, הוא להחליט. הוא רוצה ללכת כל יום ב3:30, בסדר? הוא רוצה עוד תוספת בשכר. היה לי איזה דיון עם מנהלות משהו בסטארט-אפים, ואחרי חודש הם רוצים העלאות שכר. מה זה הדבר הזה? אז קודם כל אנחנו בשלב האבחון, לראות איפה אנחנו עומדים, ואז בשלב התכנון. עכשיו ממש כמו בתוכנית עבודה, נכון? לחוות דעת שנתיות ופרפורמנס יש תהליכים מוסדרים. לפיתוח עובדים ושימור עובדים במעט מקומות יש תוכנית. ואנחנו בונים את התוכנית הזאת, ממש מתכננים אותה. וכמובן אחר כך יישום ומעקב והערכה, ובסוף גם התועלות, מה התועלות, מה יצא לארגון מזה, אנחנו ממש מודדים את זה. אני יכולה לספר שאפילו אמרתי, בואו נעשה מדידה פשוטה באיזשהו ארגון. בואו ניקח לפני התוכנית, במחלקה מסוימת, כמה ימי היעדרות ומה סביעות הרצון של העובדים בסקר שנתי שעושים, ובואו נעשה את זה שנה אחרי. אוקיי? מדד? אפרת. נוריד את הקיצוניים. מדד, נכון? וואו, זה היה מדהים. לראות את ההבדל. מדד כמותני לחלוטין. מנהלים רוצים לראות תוצאות, מדדים. זה בסדר. אנחנו צריכים להתחבר לעולם הזה. בטח כאנשי משאבי אנוש ובטח כיועצים ארגוניים ובטח ככאלה שעושים אימון מנהלים, חייבים להיות בעולם הזה. אבל אני רוצה לתת דוגמה אחת ספציפית קטנה, למשל לנושא ודאות, בסדר? אגב, אחרי השביעי באוקטובר, לא בשביעי, אבל נגיד במרץ 24, שאנשים התחילו לחזור ממילואים, ראינו את זה מאוד חזק, אנשים רצו לדעת איפה הכיסא שלהם, שהם עושים את העבודה שהם היו רגילים לפני, ממש רצו, הוודאות הזאת מהבית משוגעים שהיה להם במילואים, הייתה מאוד מאוד נדרשת ולא כולם הבינו את זה. שמו אותם באופן ספייס, שמו אותם בכל מיני מקומות כי באמת הדברים השתנו, זה לא ששמרנו על החדר שלך הספציפי. ולפעמים כל מה שצריך לעשות זה שמירה על עוגנים, זה לבוא ולהגיד לאותו מישהו שאנחנו יודעים שהוודאות חשובה לו בתקופה הזאת, תשמע, חזרת, הנה המקום שלך, זה המקום שלך לחודשיים הקרובים, ממש לתת את זה כעוגן, לעשות שיחה אישית, להבין איך הוא מרגיש, איך בבית, מה אשתו שחיכתה או בעלה שחיכה עם הילדים בבית בזמן שהם היו במילואים, מה הדרישות שלו בתקופה הזאת, להתחבר למקום הזה, לאפשר חופשות, לאפשר רגע קצת יותר גמישות, זה מדהים, אבל שוק העבודה כאילו במדינה היה מורכב עוד לפני השביעי לאוקטובר, ואחרי השביעי לאוקטובר הוא נהיה מורכב עוד יותר, והתחילו גלי פיטורים, ופה גם אם אני חייב לעשות פיטורים, איך אני עושה אותם למישהו שצריך ודאות? איך אני עוזר לו, איך אני נותן לו את הכלים, לא להתרסק. ויש ארגונים שעושים את זה. אז באמת ישיבות צוות ושיחות אישיות וימי גיבוש מותאמים, לא עכשיו הייטרילי לילי כי המדינה בכאוס, אבל דברים שרגע עושים טוב על הנשמה. ותקשור ושקיפות, זה מאוד מאוד חשוב בוודאות. אתן עוד דוגמה קטנה, למשל בנושא שייכות, אוקיי? אז פה למשל, וכולם אמרו לי, מה זה הרבה כסף וצריך להשקיע וזה, לא בהכרח. אולי בנושא שייכות יש עכשיו, אנחנו עושים פורומים לאן הולכים קדימה, או מה קורה בשנת העבודה הבאה, או איזה פיתוחים צריך, תחברו אותם, את מי שצריך את השייכות הזאת, תחברו אותם לדברים האלה, תחברו אותם לתהליכים האלה, זה מאוד מאוד פרקטי, זה מבחינתי ההגדרה מחדש. אז אני מקווה שעניתי לך אפרת על לחלוטין, ענית לי גם ממש ככה, אני חושבת עכשיו כמנהלת משאבי אנוש או בעלים או מנכ"לית של ארגון, באמת, מה יוצא לי מזה, אז באמת נתת לזה גם מענה.
אם את רוצה ככה להרחיב על עוד תועלות, למה להשתמש במודל הזה? דיברת על באמת שיפור ביצועים, אם יש דברים נוספים. אז קודם כל באמת מוטיבציה וגיוס עובדים, חברות שבאמת משקיעות בדבר הזה ומשקיעות בצרכים של העובדים שלהם, זה יוצא החוצה. היום יש לנו הרבה מדיה והרבה קשרים והרבה נטוורקינג, והדברים האלה יוצאים החוצה. אז כשהם יוצאים החוצה ואנשים מחפשים עבודה, יותר קל להם להתחבר למקומות האלה שעושים טוב. שהם יודעים שמי שעובד שם, יש לי חבר שעובד באיזשהו מקום, ואני יודעת שטוב לו, כי רואים אותו, כי נותנים לו את מה שהוא צריך. ושוב אפרת, לא לפרש את זה תמיד לימי כיף וכסף והדברים האלה, הפוך, אלא רואים מה אני, מיכל, או מה את, אפרת, צריכים ברמה האישית. יש לי חברה טובה שהיא באמת, היא מבחינתה לוחמת צדק. ובאיזשהו שלב באו ואמרו לה, חמודה, בסדר, אי אפשר שכל היום תהיי בהפגנות ובזה ובפה ובשם. וזה ממש קיבע אותה, זה ממש קיבע אותה לאיזה חודש, חודשיים, ואמרתי לה, האהובה שלי, כי היא באמת חברה, במקרה הזה היא לא זה, אמרתי לה, דברי עם המנהל, תגידי לו כמה זה צורך בסיסי אצלך. תסבירי לו שבלי זה את מרגישה שאת לא שם. וזה באמת עזר. פשוט מללכת כעובד, זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מנהלים ועל הצורך שלהם להגיע לזה, אבל לפעמים זה גם יכול לבוא הפוך. זה כמו בזוגיות. אם אני לא אגיד מה אני צריכה וידבר בשפת האני, לא בטוח שהצד השני יפרש את מה שאני צריכה נכון. יכול להיות שהוא יפרש את זה מהמפה הפנימית שלו בכלל. לגמרי זה דו צדדי. את מדברת על זה באמת לא להניח. רגע, הפרעתי. מוטיבציה וגיוס, שיפור ביצועים שדיברתי, ותרבות ארגונית בריאה. וגם על זה דיברנו, כי היום בעולם העבודה החדש, ההוליסטיות הזאת וההשפעה החיובית על החברה ועל הסביבה ועל בכלל ה-well-being וכל הדברים מסביב הוא קריטי. הוא קריטי להצלחה של החברה ולמוטיבציה של העובדים כדי לעשות אותה גם טובה יותר. זה מדהים שאת אמרת את הזווית ההפוכה גם, שזה לא יבוא מהמנהל, את בעצם אומרת גם לעובד להשתמש במודל הזה על עצמו ולעשות את זה הפוך. בעיניי זו תובנה מאוד מאוד יפה וחשובה. זאת אומרת, אני כעובד לא צריך להיות תלוי במנהל ולחכות שזה יעשה, אלא אני עושה את זה בעצמי וגם דואג לעצמי, שזה מאוד גם מתחבר לקפיטליזם הקשוב. נפלא. מיכל, לסיום, אנחנו מדברים על המודל הזה ועל המשמעות שלו, ובאמת תשמע מודל מאוד מאוד פרקטי ויישומי. איך את באופן אישי מיישמת על עצמך את המודל הזה? אני צוחקת, כי לא תמיד יישמתי. תמיד היה נורא חשוב לי אחרים, אבל על עצמי פחות, ופחות שמתי דגש על מה אני צריכה ועל מה חשוב לי. ועל איך אני עושה את הדברים, ואיך אני לא פוגעת בעצמי, לא מעמיסה על עצמי יותר מדי, ועבדתי, אמרתי לך בארגון שעבדתי המון שעות ביום, וויתרתי על המון דברים שחשובים לי, ואני אספר את האמת, הגוף שלי בסוף קרס מהמקום הזה, פשוט קרס, ולצערי אנחנו בדרך כלל מבינים את הדברים האלה, רק אחרי שקורה משהו. אז כשקרה משהו הזה, והיו לי פה, ויש לי בן זוג שכל הזמן אומר לי, ואת לא מסתכלת על עצמך, ואת לא עושה בשביל עצמך ובשביל הגוף שלך, ואני הדפתי, כי היה לי נורא נוח להתמקד בצרכים של אחרים, שבאמת עניינו אותי, אני לא אומרת סתם. אבל אני שכחתי את עצמי עכשיו, אי אפשר לתת אם אין בך. זה מוגבל, המשאבים האלה שלנו הם מוגבלים בסוף. וכשהבנתי את זה ונכנסתי לכל העולם הבאמת תודעתי וההבנה של חיבור גוף ונפש וההוליסטיות הזאת וחיברתי אותה למקום של הניהול, אמרתי רגע מיכל, ואיפה את בכל הסיפור הזה? ושם באמת התחלתי לעשות את העבודה האישית, שם באמת התחלתי להבין מה אני צריכה ומה נכון לי ולהגיד לא.
אוקיי? להגיד לא, כי אני נורא בן אדם של doing ולעשות וטה. ולפעמים רגע לעצור, למרות שזה נורא מפתה, ואמרתי על גיוון היום, ולפעמים באים אליי עם הצעות מטורפות של גיוון, שאני עפה מהם, אבל אני יודעת שהם פוגעים לי בצורך אחר, ואני צריכה להגיד לא. אז גם לזהות את המקום הזה ולהגיד לא לאנשים מסוימים, להצעות מסוימות, ובכלל להשקיע יותר בי, במיכל, כאילו, אולי זה יישמע קצת אגואיסטי, אבל אני לא חושבת, אני חושבת שאם אין בי, אין לי מה לתת לאחרים, או שנגמר לי הכוח באיזשהו שלב, שזה מה שקרה לי. אז אני מציעה לכולם, וזה גם מתחבר למה שאמרתי קודם, אם לא באים אליך עם הבירור צרכים הזה, אז תגיד אותו אתה. אנחנו לא תמיד יודעים לעשות את זה, אני לפחות. אז אם זה גם אצלכם, אני אומרת שזה שיעור חשוב בחיים, ואני מאוד מאמינה בו, גם למנהלים וגם כעובדים, וגם כעצמאים, וגם כשכירים, וגם כבני זוג, וגם כהורים. ממש, כאילו, אז זה האני מאמין שלי, מאז ומתמיד, ואפרת, אני ממש מודה לך שהזמנת אותי, כי זה היה לי מאוד חשוב לעשות את השידור הזה, ולנסות להעביר הלאה קצת ממה שאני מאמינה בו וחובה אותו גם. וזהו, לי היה אז כיף. קודם כל אני מאוד נהניתי, ונשמע שאת בעשייה ברוכה גם לפיתוח אנשים ומנהלים, למנהיגות אישית, מתוך באמת הבנת הצרכים, נשמע שאת גם ממש חיה את זה, ודווקא הדוגמה האישית שנתת ממש ככה עוד יותר מחזקת את השליחות שלך ואת הנושא הזה, ואני חושבת מיכל שרובנו, גם אנשי מקצוע, גם עובדים, גם מנהלים, לא נמצאים במודעות כל כך גבוהה כל הזמן, וכולנו צריכים רגע שמישהו יאיר לנו את הזרקור ויראה לנו בדיוק את מה שהצעת, את המודל המדהים הזה. אז קודם כל תודה רבה, היה מאוד מאוד מעניין, אני הפקתי, למדתי, ובאמת אני חושבת שכל אחד, וכמו שאמרת, אם זה מנהלים, אם זה עובדים, אם זה הורים, אם זה בני זוג, כל אחד יכול ליישם את זה, וזה נשמע לי מודל שממש יכול לשפר חיים, והוא לא מצריך עבודה, זאת אומרת זה לא איזשהו משהו שצריך עכשיו שנה ללמוד אותו, הוא ידידותי למשתמש, והוא נשמע מדהים. תודה רבה, היה לי ממש עונג לארח וללמוד ממך. תמשיכי להפיץ ולהיות בשליחות. המון המון תודה מיכל. תודה אפרת, תודה לך ותודה לפרויקט המדהים הזה, ושיהיה לכולם יום נפלא. תודה, יום טוב.